היום אנחנו נראה איך למחוק את הקבצים הזמניים בקלות ובמהירות. אני מדגימה כאן על Windows 10, תישארו איתי, פתיח קצר ומתחילים. קבצים זמניים זה קבצים שנוצרים על ידי המערכת כשאנחנו משתמשים בתוכנות שונות וכשאנחנו מבצעים פעולות שונות במחשב. הם לא משהו שאנחנו צריכים ואנחנו יכולים למחוק אותם. למה כדאי למחוק אותם? כי הם סתם תופסים מקום בסופו של דבר. אז היום אנחנו נראה איך למחוק אותם. אפשר לבצע את הפעולה של המחיקה בדרכים שונות ובעזרת תוכנות שונות, כמו למשל C-Cleaner, אבל היום אני אראה לכם את הדרך שאני חושבת שהיא הכי קלה והכי פשוטה. לפני שמתחילים, חשוב שתסגרו תוכנות שפתוחות אצלכם. אם למשל הסקייפ פתוח, או תוכנת וורד, או באמת כל תוכנה אחרת, תסגרו את התוכנות כדי ששום דבר לא יהיה פעיל ברקע. בשלב הראשון לוחצים במקלדת על מקש Windows ועל האות R. אתם אמורים לקבל את החלונית הזו, חלונית הפעלה. אם אתם לא רוצים להשתמש במקלדת, אתם יכולים לבצע את זה גם בדרך הבאה, אם יש לכם Windows 8.1 ומעלה. אתם יכולים לבוא לכאן ללחצן התחל ולעשות קליק ימני וללחוץ כאן על הפעל. וכמו שאתם יכולים לראות, בדרך הזאת מגיעים בדיוק לאותה חלונית. מה שאתם צריכים לעשות זה להקליד כאן בתוך התיבה, כמו שזה מופיע אצלי. להקליד אחוזים, את המילה temp, ושוב אחוזים. אחוזים, temp, אחוזים. ואחרי ההקלדה תעשו enter. נפתח לנו כאן באופן ישיר סייר הקבצים, ואנחנו נמצאים בתיקיית הקבצים הזמניים, בתיקיית temp. וכאן יש לנו את כל הקבצים הזמניים, גם תיקיות וגם קבצים. כל מה שפה אפשר למחוק. אבל לפני המחיקה, כדאי לעבור לכאן, לתצוגה, ולסמן כאן פריטים מוסתרים. זה מציג לנו קבצים שהיו מוסתרים, במידה ויש. אז בעיקרון בשלב הזה אפשר לבצע את המחיקה. כדי למחוק את הכל, לוחצים על Ctrl-A ולוחצים במקלדת על מקש Delete. שימו לב שיש לי כאן את התיקייה הזו, היא לא נמחקה. התיקייה הזו שייכת לתוכנת ההקלטה, כי אני מקליטה לכם כרגע. אז בגלל זה אמרתי שחשוב מאוד לסגור את כל התוכנות, ורק אז לבצע את המחיקה. אני יודעת כרגע שזה לא נמחק בגלל שאני מקליטה, אבל באופן עקרוני הקבצים שלכם אמורים להימחק, וכמובן אחרי המחיקה אתם יכולים לסגור כאן ב-X. כדי למחוק אותם גם מסל המחזור, הדרך הכי פשוטה זה לעשות קליק ימני וללחוץ כאן רוקן את סל המחזור. ואז מקבלים הודעה האם אנחנו רוצים למחוק את הקבצים האלו באופן מוחלט, אז אנחנו עושים כן. אז עד כאן להפעם, אני מאוד מקווה שנהנתם. אם הסרטון הזה עזר לכם בצורה מסוימת, אתם מוזמנים לעשות לייק ולשתף אותו, ואני אשמח לשמוע מה דעתכם. תרשמו לי כאן למטה בתגובות אם אתם רוצים להישאר מעודכנים ולקבל סרטונים נוספים בתחום המחשבים והאינטרנט, תלחצו על כפתור, יירשם כמנוי ועל סמל הפעמון, ותקבלו הודעה על כל סרטון חדש. ההרשמה היא בחינם. תודה רבה שצפיתם, שיהיה לכם שבוע נפלא, ואנחנו ניפגש כרגיל בסרטון הבא.